חברים, יורים את הפך הרחוב, חצי שמאלה. היום, ה-28 לראשון 2024, אנחנו מסיימים את הפרק שלנו במלחמת חרבות הברזל. מלחמה בה פגשנו את הרוע, השנאה והצד הפחות יפה של האנושות. במלחמה זו הבנו את חשיבותו של צה"ל ככוח המגן של העם היהודי בארץ ובעולם. התגייסנו יחד כולנו בשביעי לעשירי להציל את אחינו ואחיותינו מציפורנם של האויב. הלחימה בעזה הייתה עיקשת, עם אתגרים רבים. ואנחנו עמדנו להם. בכל מפגש עם אויב הכרענו, הרגנו עשרות מחבלים, השמדנו מאות תשתיות אויב. על אדמה זו איבדנו חברים, נלחמתם כמו אריות, חתרנו למגע ורצנו קדימה. לוחמים ומפקדים, הגיע העת לצאת ולסיים את פרקנו. המשימה עוד לא תמה והמלחמה רחוקה מסיום. כשניקרא נהיה שם, יחד, אגרוף אחד קטלני ומחויב. גאה ואוהב את כל אחד מכם, ועבורי זו זכות גדולה לפקד על הגדוד. נו למשימותכם, סוף. זה אטלנטיס, פרויקט הצפת המנהרות. אנחנו לא יודעים בדיוק לאן הצינור הזה מוביל, אבל זה איפשהו על קו החוף של עזה. תראו כמה צהל היה צריך לחפור פירים, תעלות כאלה שמובילות את הצינור, ובעצם הסוף שלו זה באחד מפירי המנהרות היותר גדולים שמצאו כאן ליד כיכר פלסטין. באופן הזה צה"ל מציף את המנהרות ומזרים מים כדי להשמיד אותן אחת אחרי השנייה. אנחנו צריכים להתמיד עד שאנחנו משלימים את המשימות שלנו. ולחמאס הרבה יותר קשה, תאמינו לי. אין להם נשק, אין להם תחמושת. אין להם יכולת לטפל בפצועים, יש להם 10,000 הרוגים, מחבלים, ועוד כ-10,000 פצועים שלא מתפקדים. זה מהלומה שהולכת ומקרסמת ביכולת. החטיבה של חאן יונס שהתפארה בזה שהיא תעמוד נגד צה"ל היא מפורקת. ואני אומר לכם כאן, אנחנו משלימים את המשימה בחאן יונס ואנחנו נגיע גם לרפיח ונחסל את כל מי שיש שם שהוא מחבל שמנסה לפגוע בנו.
אחד. טוב. לא, יאללה. סוריאל, בואי, איתי אתה. איפה, פרעים? אני לא יודע.